נוצרו פגיעות משנה בבניינים סמוכים. כלל הכוחות, קורל, מעיין, עבודה יפה בתוך הבניין. שפו. הבניין הוא בניין שכרגע נמצא בסריקה, ממנו אנחנו מפנים אזרחים שנפגעו. ככל שאנחנו מכירים, יש 37 נפגעים, פגיעות קלות. אנחנו כרגע עוד לא סיימנו לסרוק את המבנה, והמטרה העיקרית שלנו זה הצלת חיי אדם והוצאת התושבים שעדיין נמצאים בבניין. יש שם 6 דירות בכל קומה, ולכן זה לוקח קצת זמן. חלק מהדירות גם צריך לפרוץ אותם, חלק בבתים, חלק לא בבתים, על מנת לזכות את האירוע הזה עד הסוף. בנוסף